שלום ילדים, שמי רונית נחמיאס ואני מנהלת את המרכז לחקר ולמדעים באשדוד. אני מאוד מאוד שמחה להיות איתכם היום ואנחנו היום נלמד יצירה ללא הדבקה. אז מה נעשה היום ביחד? אנחנו נצפה בסרטון, נכיר כל מיני יצירות ללא הדבקה שהכינו ילדים ונכין ביחד יצירה ללא הדבקה. ומה צריך להביא? אני חושבת שעכשיו זה הזמן שהמבוגר בבית, ההורים או מישהו מבוגר ייגש להביא לכם מסננת, פנס, אם יש, מצקת, חוטי צמר, גומיות, עטבי כביסה, מגבת מטבח אחת, 4 כפיות, 6 שיפודי עץ וכף מעץ. וכל הדברים האלה, אחרי שנסיים, חוזרים למטבח, אז אין מה לדאוג. אז אחרי שהבאתם את הדברים, אנחנו יכולים בעצם להתחיל. ואיך אנחנו מתחילים? אני רוצה להראות לכם יצירה של ילד שגר בבניין שלי. קוראים לו יואב. ויואב הכין רובוט. אתם רואים? שמים לב לרובוט של יואב? הוא נמצא כאן. אבל הרובוט של יואב הוא רובוט מאוד מאוד מיוחד. ואני רוצה שתסתכלו טוב טוב ותגידו לי מה אתם חושבים כל כך מיוחד ברובוט הזה. שימו לב, מה קורה פה? איך בדרך כלל כשאנחנו רוצים ליצור דברים, אנחנו, במה אנחנו משתמשים? כדי לחבר דברים, במה בדרך כלל אנחנו משתמשים? אנחנו משתמשים בדרך כלל בדבק. ואני רוצה שתסתכלו על הרובוט של יואב. האם אתם רואים כאן דבק? יש פה איזשהו סימן לדבק? ממש, ממש לא. יואב הכין את הרובוט הזה בלי דבק בכלל. הוא התעורר בבוקר ומאוד מאוד רצה להכין רובוט, כי היו לו כל מיני קופסאות מעניינות בבית, והוא חיפש דבק ולא מצא. ואי אפשר היה ללכת לחנות באותו יום ולקנות. ואז הוא החליט ליצור את הרובוט שלו בלי דבק. אז בואו נראה בעצם במה יואב השתמש. תסתכלו. כדי לחבר את הסקוטש, הוא השתמש בעטב כביסה. כדי לחבר את העיניים, הוא השתמש במנקה מקטרות. כדי לחבר את הרגליים, במה הוא השתמש לדעתכם? שימו לב, תסתכלו. במה הוא השתמש? אתם מכירים את זה? זה עטב. עטב משרדי שפשוט אפשר להשתמש בו על מנת לחבר כל מיני דברים. ושיואב הראה לי את הרובוט שלו וסיפר לי איך הוא עשה אותו, פתאום הבנתי שאפשר לעשות המון המון דברים מעניינים בלי דבק. אפשר ליצור יצירות מדהימות בלי להשתמש בדבק בכלל. וזה מה שאנחנו נעשה היום. ולמה כל כך חשוב לי לעשות יצירות בלי דבק? למה כל כך חשוב לי שתלמדו אותם? ולמה אני כל כך אוהבת ליצור יצירות בלי דבק? כי כשיוצרים בלי דבק, אפשר לפרק ולהתחיל כל הזמן מההתחלה. ואפשר לשפר, ואפשר לתקן, ואפשר לפרק את הכל ולהתחיל הכל מההתחלה, כמעט בלי מאמץ. וזה מה שאני רוצה שנעשה ביחד היום. ואני רוצה להראות לכם סרטון מאוד מאוד נחמד על יצירה ללא הדבקה, שעשו אנשים מבוגרים, והם השתמשו בחומר אחד בלבד. הם השתמשו רק בבד. ולפני שאני מקרינה את הסרטון, אני רוצה שתסתכלו טוב טוב, ותגידו לי את הפנים של מי יצרו בבד.
אוקיי, אז בעצם ראינו שיצרו פה יצירה בבד, ושמתם לב את הפנים של מי יצרו? נכון, אתם ממש צודקים. יצרו את הפנים שהיו ממש בתמונה שבתחילת הסרטון, ויצרו אותם בבד. ומה קרה בסוף? לא היה שום צורך לפרק, פשוט אספו את הבדים, שמו אותם בחזרה בקופסאות, ומחר אפשר ליצור מאותם בדים משהו אחר לגמרי. וזה מה שכיף ביצירה ללא הדבקה. ועכשיו אני רוצה להראות לכם עבודות מאוד מאוד נחמדות של ילדים שעשו כל מיני דברים בלי דבק בכלל. אז מה זה? מה אתם חושבים? כאן עבד ילד בשם עמית, ועמית החליט שזאת רכבת. והרכבת הזאת זאת רכבת שנוצרה בלי דבק בכלל. אז איך הוא חיבר בעצם את כל החלקים? מה אתם אומרים? במה הוא השתמש? תסתכלו טוב טוב, אפשר לראות שם מה קורה. כדי לחבר את כל החלקים, עמית השתמש בגומיות. הוא חיבר את כל החלקים למסננת באמצעות גומיות. ואז זה פשוט לא זז ואפשר היה לשחק ברכבת הזאת. ומה זה פה? מה אתם חושבים? כאן עבדה ילדה בשם תליה. מה היא עשתה? היא קראה לעבודה שלה מטוס עיפרון. ואתם שמים לב אולי במה תליה השתמשה כדי לחבר את המטוס שלה? היא השתמשה בעטבי כביסה. עטבי כביסה זה חומר חיבור מצוין. ומה זה? מישהו אולי מצליח לזהות מה, למה התכוון צבי בעבודה שלו? במה הוא השתמש? באיזה אביזרים? מה אתם רואים? יש פה כפות ומסננת ופנס. ובמה הוא השתמש כדי לחבר את הפנס למסננת? מה דעתכם? צבי השתמש בגומייה. גומייה זה גם חומר חיבור מאוד מאוד מעניין, שאפשר להשתמש בו לחבר כל מיני דברים. ומה זה? מה אתם אומרים? כששאלתי את הילדה שיצרה את היצירה הזאת, היא אמרה לי שזאת נדנדה. ותגידו, אולי אתם יודעים איך היא חיברה את הנדנדה לקורות? מה היא עשתה שם? במה היא השתמשה? הפעם היא השתמשה במנקי מקטרות, כדי לחבר את כל החלקים של הנדנדה. אז גם מנקי מקטרות זה חומר שאפשר להשתמש בו על מנת לחבר. ומה זה? מה דעתכם? זאת בובה. הילדה שיצרה את זה סיפרה לי שזאת בעצם בובה. ובמה היא השתמשה בשביל לייצר את הבובה שלה? כל מיני אביזרים שהיו לה בבית, ואת הידיים ואת הרגליים. ומה היא עשתה? איך היא חיברה את הידיים ואת הרגליים לבובה שלה? מה קרה פה? היא השתמשה בעטבי כביסה. אז ראינו שבעצם אפשר להשתמש בכל מיני אביזרים בשביל לחבר. ויצירה ללא הדבקה בעצם אפשר לעשות מכל דבר. ובתחילת השידור אני ביקשתי מכם להביא כל מיני אביזרים מהבית, על מנת שאנחנו ביחד ניצור איזושהי יצירה ללא הדבקה. אז בואו נסתכל על הדברים שיש לנו. ואני רוצה שכל אחד מכם יחשוב בעצמו מה אפשר לעשות מכל הדברים האלה. מה אפשר לעשות?
ואתם יכולים כבר להתחיל וליצור כל מיני דברים מעניינים, ואני ביחד איתכם יעשה משהו. ומה שאני חשבתי לעשות, וזה רק דוגמה, וממש ממש לא חייבים לעשות מה שאני עושה, אני רק נותנת לכם דוגמה למשהו שאני צריכה, ואני עושה אותו עכשיו. כדי לספר סיפור בגן, אני צריכה איזושהי בובה של מכשפה. וחשבתי אולי מכל הדברים שיש לי פה, לנסות ולייצר וליצור בובה של מכשפה. אז אם אני אקח את הכף הזאת, ואולי את המגבת, מגבת המטבח, ואני אנסה אולי להניח את המגבת על הכף. מה אתם אומרים? זה יכול להיות התחלה של בובה? אבל איך אתם חושבים שכדאי לי לחבר את המגבת לכף כדי שלא תיפול? מה דעתכם? אולי, בואו נראה מה יש לי פה, אולי באמצעות עטב. אפשר? מה דעתכם? באמצעות עטב זה לא יזוז? כן, זה לא רע, אבל העטב קצת בולט ואני חושבת אולי לנסות משהו אחר. אז מה דעתכם? אולי על גומיה. אני אנסה. אז אני פשוט מחברת את הגומיה בצורה כזאת. ואני חושבת שיש פה איזושהי התחלה של בובה. אבל הבובה הזאת היא לא בובה רגילה, סיפרתי לכם שהיא צריכה להיות מכשפה. ולמכשפה בדרך כלל, מה יש? איזה אביזר יש למכשפה? על מה היא רוכבת? נכון? מכשפה רוכבת על מטטה. אז המכשפה שלנו צריכה גם מטטה. אז ממה אני אכין מטטה מכל האביזרים שיש לי? אולי מהשיפוד? יכול להיות. זה אפשרי. ולשיפוד אפשר לחבר כל מיני חוטים שהם יהיו בעצם המטטה שלי, השערות של המטטה. אז אפשר לקחת כל מיני חוטים בצורה כזאת. ואיך אפשר לחבר את החוטים האלה לשיפוד? מה אתם אומרים? מה אפשר לעשות מכל חומרי החיבור שיש לי פה? אפשר באמצעות עטב. ננסה ונראה מה קורה, אם זה עובד לנו. לא ממש, אתם רואים? העטב פשוט מסתובב סביב השיפוד, אז החיבור לא ממש טוב. אז את העטב אולי אני אשים בצד, ואני אנסה חומר חיבור אחר? מה יש לי פה עוד? יש לי גומיה. אני אנסה לחבר באמצעות גומיה. אז הנה, אני פשוט מסובבת את הגומיה. ואני חושבת שיש לנו פה התחלה של מטטה למכשפה. אז יש לנו כבר התחלה של בובה והתחלה של מכשפה. ואפשר לעשות עוד המון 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 דברים מעניינים באמצעות האביזרים שיש לנו כאן. ואתם בבית יכולים להמשיך ולעבוד וליצור עוד כל מיני דברים באמצעות האביזרים שיש לכם כאן. וכשאתם מסיימים, פשוט אפשר לפרק ולהחזיר כל דבר על המקום. ויצירה ללא הדבקה אפשר לעשות לא רק מהאביזרים שאני הבאתי ושאתם אספתם מהבית, אפשר לעשות יצירה ללא הדבקה כמעט מכל דבר. כל אביזר שיש לכם ואתם חושבים שהוא יכול להתאים, אפשר להביא. ואפשר לחשוב גם על חומרי חיבור נוספים. כי מה שאנחנו הבאנו פה היום זה התווי כביסה וגומיות, אבל אפשר לחשוב על עוד המון המון דברים מעניינים שבאמצעותם אפשר לחבר. אז מה עשינו בעצם היום? היום ראינו סרטון בנושא של יצירה ללא הדבקה, ובסרטון ראינו איך יצרו פנים באמצעות בדים שממש ממש לא הדביקו אותם. פשוט יצרו את זה ואחר כך פרקו את הכל והחזירו את הבדים לקופסאות, ואפשר לייצר עם הבדים האלה בהמשך עוד דברים מעניינים. אחר כך ראינו יצירות מעניינות של ילדים שהכינו ללא הדבקה כל מיני דברים מאוד מאוד מעניינים, וכל אחד הכין
מהאביזרים שהיו לו, או בגן, או בבית. וביחד חשבנו ותכננו והכנו יצירה ללא הדבקה. ומה עוד אפשר לעשות? אז בעצם אפשר להכין קופסה. ובקופסה הזאת להניח המון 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 חומרי חיבור, כמו עטבים ומנקי מקטרות וגומיות וחוטים ודבק סלוטייפ והמון המון דברים שיהיו לכם בקופסה. והקופסה הזאת תהיה קופסת החיבורים שלכם. ובכל פעם שתרצו לייצר יצירה ללא הדבקה, פשוט תיקחו את הקופסה הזאת ואז תוכלו להמשיך לעבוד. אפשר גם ללמד חברים. אני לימדתי אתכם איך אפשר לעשות דברים מעניינים ללא הדבקה. מאוד מאוד כדאי שתלמדו גם חברים שבאים אליכם איך ליצור דברים מחפצים וחיבורים מעניינים, ופשוט להוסיף אותם למשחק שלכם. ובכל פעם שחסר לכם משהו למשחק, נורא כדאי שתחשבו איך אפשר לייצר אותו מהאביזרים שיש לכם בבית ועם קופסת החיבורים. ועוד דבר מאוד חשוב שאני רוצה לבקש מכם, אני רוצה לבקש מכם ליצור יצירות ללא הדבקה ופשוט לשלוח את היצירות שלכם אלינו, ואנחנו נוכל להראות את כל היצירות שלכם בעמוד הפייסבוק שלנו. אתם ברור ונורא הכי הכי חשוב, אחרי שאתם סיימתם לעשות את היצירה, פשוט לצלם אותה ואז לשלוח אותה אלינו, ואנחנו נעלה אותה על מנת שכולם יוכלו לראות איזה דברים מדהימים אתם עושים בלי דבק, עם חומרי חיבור מעניינים ועם אביזרים שיש בבית. אז היה לי מאוד כיף איתכם, ואני מאוד מקווה שלמדתם דברים מעניינים, ולהתראות!